טוב, אני חייב להגיד לך שאני מיומן, אבל אני מתרגש, ואני בטוח שכל אזרחי ישראל שעומדים לקבל את המנה השנייה של החיסונים יתרגשו כמוני. בשיחה ה-16 ובשיחה ה-17 שלי עם ידידי מנכ״ל פייזר, אלברט בורלה, סיכמנו על עוד משלוחי ענק של חיסונים למדינת ישראל, מה שיאפשר לנו לחסן את כל אזרחי ישראל מעל גיל 16 תוך חודשיים, מקסימום עד סוף מרץ. המשלוח הענק הראשון יגיע מחר, מתוכנן להגיע מחר, ובאמצעות המבצע הזה של חוזרים לחיים, אנחנו נוכל לפתוח את הכלכלה שלנו במהירה, את הפאבים, את המסעדות, את מכוני הכושר, את בתי הספר, בתי הכנסת, את התיאטרון, הכל. נעשה את זה באמצעות דרכון ירוק, אנחנו נפרט את זה בהמשך. אבל כדי שזה יקרה, אני צריך מכם, אזרחי ישראל, שני דברים. אני צריך שתיתנו כתף, כמובן, לחיסון, והדבר השני, אני צריך שתיתנו כתף לסגר נגד המוטציות. ואנחנו עושים את זה יחד. נכנסנו יחד לקורונה, נצא ממנה יחד, ראשונים בעולם, חזקים מאי פעם. אז בעזרת השם נעשה את זה. דוקטור, שוט. שוט. הוא דקר אותי. לא. אני נותן... לפני הדרכון הירוק שיצא ממשרד הבריאות בעוד מספר ימים או שבועות, אנחנו משלימים היום את הדרכון הצהוב. זה הדרכון שלך הפנקס הצהוב. שהיה שלך מהפעם הקודמת, החיסון הראשון, צריך לו החיסון השני עם עצמה, שנייה, זה בשבילך, שיהיה בהצלחה. נצבעת המדינה בצהוב, ירוק, עם איזה קבוצת כדורגל הסתבכת עכשיו? זה בסדר. תודה רבה. שבוע טוב. ראש הממשלה, רק לפני שלושה שבועות קיבלנו כאן ראשונים את המנה הראשונה של החיסון. חלפו רק שלושה שבועות, קשה להאמין, 1,800,000 אזרחי ישראל גם קיבלו את החיסון, את המנה הראשונה. ממחר, בעצם מהערב, הם מקבלים גם את המנה השנייה. אני קורא להם וגם לכלל אזרחי ישראל בינתיים מאוד להיזהר. אנחנו רואים את האור, אנחנו קרובים לאור. בינתיים בואו נזהר כולנו כדי שנגיע למצב שישראל תהיה בעזרת השם המדינה הראשונה בעולם שרוב האזרחים שלה מחוסנים. כרגע כבר 20% מחוסנים, כבר 70% מן האוכלוסיות בסיכון מחוסנים, רוב הצוותים הרפואיים מחוסנים, הרבה מאנשי כוחות הביטחון. בואו נמשיך בדרך הזאת ליציאה מן המחלה. אנחנו יכולים לעשות את זה בשיתוף פעולה שלכם. שבוע טוב לכולנו. תודה. שר, תודה רבה.